ובפלייאוף העליון, מחזור 30, מכבי מביסה 4-0. עם מילסון, טורג'מן, קניקובסקי ופרץ. בסך הכל המשחק ה-129 בין שתי הקבוצות. שמכבד את עצמו ואת השחקנים שהיו אצלו. המנון המשחקים. הרוש. כן, היה לו עונה טובה לבן הרוש. ילד מוכשר מאוד. מלמד במרכז ההתקפה. מכבי תל אביב עם רן זהבי שוב במרכז ההתקפה. גולסה שמקבל הזדמנות. יונתן חוף ימינה במחצית הראשונה. יצאנו לדרך. משחק בעמדת המגן הימני, אבל הוא עוזב אותה ונכנס לקישור, עושה דברים מאוד מודרניים מבחינת כדורגל. מבק של רביבו זה יפה עד עכשיו מבחינת הפועל חיפה. התקפה טובה, בוא נראה את מלמד בועט את זה ונעדף לקרן. יפה עד הסוף, הביתה לא הייתה הכי טובה, אבל לא הייתה מספיק טובה בשביל להכניע את משפט טיפור. דור תורג'מן יורד לשמור על מלמד, שהוא שחקן נגיחה מצוין. נותן הזדמנות עכשיו לארבעה שחקנים בהתקפה מול ארבעה מגינים. סוף זה הולך על בעיטה ישירה. תשמע, זה אתה יודע, זה החלטה מאוד מאוד. הוא עושה את זה, עושה. דור פרץ נותן את הכדור חזרה לשחר. כדור העומק זה לא מעניין. פרקס כדור עוד טוב, איך הכדור זז מאוד מהר. טוב, זה מהלך יפה, אבל שאלה אם נסעד רק יש את המהירות. כן, יש לו את גולסה. בואי קשר, זה מפתיע. המאבק הזה היה עם שחקן אחר אז היה משיג אותו, כי סרדה לא מהיר. דור פרץ עם הכדור עכשיו, מאחר טיפה במסירה, אבל מדייק. אבל גונב את הכדור הזה. לא להרבה זמן. שוב, הפועל חיפה יוצאת קדימה, מנסה עם כדור מרחוק. אולי יהיה לה איזה ריבאונד. אין ריבאונד. במה אתה עסוק? תגיד לי, אני... אני רואה שאתה... שיצום את הלב שלך מוסט את זה. משנה את המערך, אבל לא, שמיים. הבנתי. מה הוא רצה לעשות? לא, הוא ראה את אורן ביטון בא, אבל הוא לא... הוא לא נתן לו מספיק טוב. השחקנים שבאו לרחבה משכו את כולם פנימה, ואורן ביטון באמת... טוב, אבל בוא נראה את המהלך הזה, זה מהלך טוב. עוד ידמות מרחוק! הוא לא נכנס. עוד אחד ישר לאקצה. אנטילבסקי היה עכשיו עם הפעולה הנהדרת הזאת. עכשיו שחר, הכניסה הזאת של שחר לאמצע כל הזמן יוצרת יתרון מספרי באמצע, ויש לה מכה ביודו אמצע מסירה. יונתן כהן מכניס את הכדור הזה טוב, עוזר לבנוב. זה בדיוק הכדור שזהבי חיכה לו. לא טובה של זהבי. גול חיפה עם ההזדמנות הגדולה הייתה בעיקר של סרדל. בוא נשמע אותם. אני אוהב את אלה שלא רואים את המשחק עובדים, אגב, אתה יודע, מנצחים. אחלה שם בתוכנית טלוויזיה, מנצחים. עוד תהיה. בוא נראה את ההתקפה הזו עכשיו. שוב בעיטה חלשה מדי ולא מדויקת. איבוד כדור עכשיו שמכבי תל אביב נותן לחיפה הזדמנות. נוי עם הכדור. סבק. יש הרבה ביטחון. אני מחפש מי פנוי. סבק עכשיו מחפש מי פנוי. והתקפה גדולה של רועי משפטי. עוד התקפה טובה של הפועל חיפה, ומה שבפעם היה הכי טוב. עוד כדור קרן.
עוד התקפה של האדומים. איתמר מוי מכניס כדור נהדר פנימה, זו התאמנות, למה ניבות לא שער? מיימבו היה שם, עוד כמה שחקנים. עכשיו מכבי לניסיון האחרון שלה, היא לא תספיק, שריקה לסיום המחצית, אפס שערים בין הפועל חיפה למכבי תל אביב. ואנחנו יוצאים לבחירה, מה אנחנו בוחרים היום? נועם בן ארוש הצעיר כבר קצת התעייף מהמאבקים עם טורג'מן בחצי הראשון, אז עכשיו נכנס לו מילסון טרי ורענן, זה יהיה לו קשה מאוד. פרץ עכשיו מקבל את הכדור הזה עם ליאד מחמני להתקפה הזו של הפועל חיפה. בוא נחכה שנייה ליאד, בוא נחכה שנייה, נראה איך זה מתפתח. זה לא רע עכשיו, בן ארוש עם הכדור. עוד ביתה למרכז, כן אליה, ואנחנו איתך. הנה סיבה למה להזיר. פרץ מקבל את הכדור עכשיו. החמה קצת קלוקלת. עכשיו לוקאסן בעד בו עם רגל שמאל בפעם השנייה. מקבל זהבי עכשיו, שולח את פרץ. לעמדה נוחה, צריך עכשיו ליצור איזושהי מטרה, פרץ מוציא את זה. זהבי, לא חד היום, הוא התחיל את המהלך מצוין עם כדור עומק נהדר לדור פרץ. אורן ביטון, טעות שלו עכשיו. פרץ, כמקרה זהבי, שוב מתחת לכדור, הכדור עולה גבוה. לא קל לבוא מ-0 ל-100, אתה צריך את החזרה בקצב אחר, ואתה כהן מצטרך לשקם את עצמו. גם ביטון עם כדור נהדר. דוד עם הרוחב! ומכבי תל אביב עולה ל-1-0, ומי אם לא ערן זהבי במקום הנכון? לראות אם זה לא עצמי או זה זהבי, אני לא יודע. קודם כל הייתה התקפה מצוינת. כבר בפעולה הראשונה אושר דוד המבשל, קודם כל כדור גדול, תראה איזה כדור של דן ביטון, דודה עם המהירות שלו, נכנס, נותן את הרוחב. לא, זה גול עצמי, זה פוגע בשחקן של הפועל חיפה, אבל אולי נעדף על זהבי. תסתכל, זה נעדף על זהבי. כן, בואו ניתן לו את זה. בואו ניתן לו את זה. אבל זה שער של דודה, שמע. אחד. אני לא יודע אם זה נעדף על זהבי או על זה שמאחוריו. לא, זה על זהבי, לפי דעתי. 1-0 מכבי תל אביב. טוב, אז ערן זהבי לדין דוד. ושוב מכבי תל אביב. כדור פנימה לפרץ. אני חושב שהוא היה במגדל. כן, כמה שופט חושב. הבדקו את זה כמובן. במבט הראשון זה נראה נגדית, עכשיו אחרי החילופים זה עוד איבוד כדור פה של הפועל חיפה. נכון. אין נבדל. מיימבו שובר את זה. ויציאה קצת מאוחרת של אנטמן. את ביטון עם המסירה הזו. דן ביטון, בסופו של דבר, שני השערים זה דן ביטון. גם הכדור הגדול לאושר דוד שהפך לגול, וגם הכדור הזה של דן ביטון לדור פרץ, את השינוי הגדול בחצי עושה דן ביטון. שער יפה של כדורגל, הנה הקו, אין נבדל, מיימבו שובר. הולך לראות. הוא מאשר את השער, ובצדק מאשר את השער. הנוברים כמו כספית על כל המגרש כל הזמן, מסירה טובה לדודה. דודה עם המהירות שלו, איזה מהירות. וכדור הרוחב, והנה השלישי. יופי של התקפה, יופי של בישול, פעם שנייה של דודה מצד ימין לזהבי באמצע ו-3-0. תשמע, ברגע שאושר דודה, אתה לא יכול לעצור אותו, תראה סיבוב, וכאן הוא בום, נותן לעצמו פור של 5 מטר. משאיר את כולם מאחוריו ומוסר בזמן ומרים את הראש. זה הדברים שהוא היה פחות טוב בהם. הוא היה לפעמים הולך עם הראש בקיר, הוא היה לפעמים מאחר במסירה, לא מוסר מדויק,
וכאן הוא עושה את הפעולה המושלמת. הוא רואה את זהבי, הוא יודע בדיוק איפה הוא נמצא ושם לו את הכדור על הרגל. טוב, עכשיו זה כבר עניין של ניצחון או תבוסה להפועל חיפה. השבוע הבא מחכה לה, בסוף השבוע הזה מחכה לה משחק לא קל עם פול יעקב. ביטון המשל את הקפטן עכשיו. הנובר גם זוכה בכדור בסופו של דבר. הנה דודה. וואו. ביטון נהדרת של ביטון. ארבע דקות, זו התוספת. זהו, זה נגמר ב-3-0 למכבי תל אביב. 3 נקודות נוספות למאזן שלה. השערים של זהבי 2 ודו פרץ 1. ואנחנו בוחרים את השחקן המנצח.